אני ממש לא רוצה לעשות את זה. זה בשביל יוטיוב, אתה חייב לעשות את זה. כל הבנות מתות עליך, אחי. סתם לפחות בשבילם, לא בשבילי, אה? אני אומר לך, פעם הבאה שבת אומרת לי שתרפא את הכאב שלי או תשנה אותי, אני נשבע שאני... אחי, תשתוק, זה מצלם. רק תקרא מהדף את התגובות שקיבלנו, אוקיי? אוקיי. איגרוס קראפ 124 כתב, מה זה, אתם לא יודעים לכתוב? כתבתם פה עם ו' ולא עם A. וואי, וחוץ מזה, הקטע כל כך גרוע, אתם כל כך גרועים. לא את זה, מצחיקים. לא. תקחי את האחת אחרת, מהצד השני. בסדר? אוקיי, גיטר 58 כתב, תעשו עוד פרק. סימן קריאה. זה כל הטוב שבעולם בסרטון אחד. סימן קריאה. ניקס צ'נג'ר, אחד המנהלים בפורום FXP, כתב, זה אכן סדרה מוכרת של סרטונים מצוינים שפורסמו פעמים רבות, אבל זאת גרסה מדובבת לעברית. אני חייב לציין שהדיבוב מצוין, כל הכבוד. The Souls Crusher כתב, אחי, למרות שהסרטון המקורי הוא באנגלית, סוגריים, אני ראיתי, סגור סוגריים, הדיבוב חבלס ששב לול. האיש הזה מדבר עברית, נכון? יש לנו עוד כמה סרטונים בדרך, חבר'ה. הם יגיעו ליוטיוב לפני שתשימו לב. אין לי שמץ של מושג על מה הוא מדבר. נו, אתה יודע, וידאו חדש שרואים בפעם הראשונה את הבנות. נתקלל להם קצת. שרואים את הבנות? רגע, אתה מתכוון לפעם הזאת שאחד... למה זה היה? אמרתי לך, תן להם טעימה, לא את כל המידע. אבל זה ממש דפוק שאתה מצפה ממני. זהו, זה ילד מים. והנה כמה רגעים מחודש יולי בשנת 2009 ממגזין הנוער של האוואטר. כמה מעריצים דפוקים שהתחפשו, כמה אנשים מפחידים שאני לא מכיר, ותמונה אחת החזקות שלי מקבל בוסטה מאחת וואחת שווה. אתה סתם שפיצר ואתה יודע את זה. מה? אני מראה סתם תמונות רנדומליות. גם לי שחץ אני אוהב. חתיך.